ממדרשת קריית שמונה, ברור שבכל שישי אני בנחל אחר? אנחנו ממדרשת קריית שמונה, ברור שהחתולות מפחידות יותר מהטילים. ממדרשת קריית שמונה, ברור שאני מעריצה של הרב ישי. אני ממדרשת קריית שמונה, ברור שלוקח לי 5 שעות להגיע למדרשה. אני ממדרשת קריית שמונה, ברור שהאברך של ארוחת צהריים מפחד ממני. אנחנו ממדרשת קריית שמונה, ברור שאנחנו כל היום ביוחננוף. אני ממדרשת קש, ברור שאני אביא כל שבוע. ממדרשת קריית שמונה, ברור שאני חומדת את הקפה רבנים. אני ממדרשת קש, ברור שאני רעבה כל ראשון וחמישי. אני ממדרשת קריית שמונה, ברור שחושבים שאנחנו אין הנציב. אני ממדרשת קריית שמונה, ברור שאני הולכת לפחות שעה לרבנית בשבת. אני ממדרשת קריית שמונה, ברור שפיתחתי רגשות לחרמון. אני ממדרשת קש, ברור שיש לי משקפיים. אני ממדרשת קריית שמונה, ברור שפונינו ועשינו סיור מדרשות. אני ממדרשת קריית שמונה, ברור שאני לא מאמינה שזה נגמר. לא מאמין שזה נגמר, חשבתי שזה לתמיד. אמרנו שאותנו לא יצליחו להפריד. זה קשה לי לדמיין אותך עם מישהו אחר, ולפעמים כשאת לבד בנסי להיזכר שיתחיל